שלום, מורים ומורות, תלמידים ותלמידות, משתתפים בחידון פרשת שבוע של המועצה הדתית של גוש עציון. בסרטון הקצר הזה אני רוצה להדגים לכם איך תוכלו להיכנס לאתר של החידון אחרי שקיבלתם את הסיסמה ושם המשתמש בדואר אחרי תהליך ההרשמה לתוך החידון, שיתקיים או בבית הספר או דרך הטופס באתר של המועצה הדתית. אתם תקבלו קישור שתקישו עליו, וזה יוביל אתכם לתוך האתר של החידון. אני כאן אוסיף את הכתובת, בהמשך אני אראה לכם אותו שתוכלו לראות אותו יותר בעיון, ואז אני מקיש על Enter ומגיע לאתר של החידון. כאן זה המקום שאני מכניס את שם המשתמש ב-username, וכאן אני מכניס את הסיסמה שקיבלתי בהודעה ו מקיש על לוגין. זה יוביל אותי לתוך אתר של החידון. כאן למעלה, לא ניכנס לזה כרגע, תוכלו לקרוא את זה בהמשך בעיון, זה התקנון וההוראות של השימוש בחידון, אני אסביר לכם אותם בקצרה, אבל תוכלו בהמשך לראות את הדברים יותר לעומק. אתם, אחרי שקראתם, אתם מתגלגלים למטה עד האזור הזה שכתוב חידונים. כאן יופיעו החידונים שהם עומדים לרשותכם. בעצם כל שבוע ביום חמישי בשעה 4 ייפתח לכם חידון שאפשר להיכנס אליו. לפני הזמן הזה ואחרי יום ראשון ב-10 לא תוכלו כבר למלא את החידון. רק בין השעות האלה, אחרי שלמדתם את החומר ועברתם עליו, אם זה בבית הספר, אם זה יחד עם אבא ואמא, והחומר כפי שהוסבר לכם, וכפי שכתוב למעלה, הוא מראשון עד שלישי, ראשון ושני בפרשה, יחד עם דברי פירוש רש"י. כאן אתם מגיעים, נאמר שאנחנו רוצים, הגענו לפרשת בראשית, אנחנו נקיש על החידון לפרשת בראשית ונקבל את ההודעה שאנחנו יכולים להיכנס לחידון. אם החידון עוד לא פתוח לא תוכלו להמשיך כאן, אבל מכיוון שהחידון כאן פתוח אתם מקישים כאן, ו יש כאן הודעה שאומר לכם שיש לכם רק ניסיון אחד לענות, אומרת אתם יכולים להגיש את המבחן רק פעם אחת בזמן שהוא פתוח, ואחרי כן אין אפשרות להגיש פעם נוספת. זה הודעה לכך, ומזכיר לכם כאן, קראתם ועיקשתם, ואז אנחנו נעבור ישר אל החידון. כאן בחידון הזה, לדוגמה, זה לא חידון שאתם תקבלו, כאן יש לנו 20 שאלות, אתם תקבלו חידון רק עם 10 שאלות. כאן כל השאלות הן רב ברירתיות, שאלות אמריקאיות, שרק תשובה אחת היא מתאימה ונכונה. לפעמים יש כמה תשובות דומות, קרובות, אבל אם תעיינו ותזכרו בחומר שלמדתם והכנתם, אתם תוכלו לבחור את התשובה הנכונה. אני כאן עושה את הבחירה בצורה אקראית, אני אפילו לא מסתכל על השאלה, אני מסמן, אני קורא שוב את השאלה, רואה את כל האופציות, את כל האפשרויות, אני בוחר תשובה, מסמן את התשובה. כאן לפעמים בחידונים קודמים ראינו שתלמידים עשו את הדברים מאוד מאוד במהירות ושכחו לסמן אחד התשובות כאן, וכמובן אם לא סימנתם תשובה המחשב יחשוב שלא עניתם, ובאמת לא עניתם, ולא תקבלו ניקוד
למרות שידעתם את התשובה. אז כאן אנחנו שוב עוברים, אני כאן עושה את הדברים בצורה אקראית, בוחר את התשובות. אתם אל תעשו את זה במהירות הזאת, זה רק לשם הדגמה, אתם תעיינו ממש ותחשבו, יש לכם זמן, המבחן פתוח ללא הגבלה של זמן, אפשר לשבת חצי שעה, שעה, שעתיים, אפשר, כפי שאני אראה לכם בסוף, גם לעשות 2, 3, 4, 5 שאלות או יותר, ואז לשמור את הבוחן ולחזור אליו אם לא הגשתם אותו סופית. שוב, אני בוחר תשובות, כאן אני עושה את הדברים ממש בצורה אקראית, ואני כמעט בסוף, אני עד שאלה 18, 19 ו-20, סיימתי. כמובן, כדאי לכם, לפני שאתם מגישים את המבחן, לגלגל אחורה, חזרה למעלה, לחזור עוד פעם על התשובות שכתבתם, ולבדוק עשיתם את הטוב ביותר שאתם יודעים, ובחרתם את התשובות הנכונות ביותר, לראות שלא שכחתם לענות על שאלה. אם אתם באמצע חייבים ללכת לאכול ארוחת ערב, או ללכת להתפלל תפילת ערבית, או לעשות שיעורי בית במקצוע אחר, אפשר להגיש על הכפתור הזה, שמירה מבלי להגיש, אני אדגים, ביקשתי, הקשתי על המספר, כפי שאתם יכולים לראות כאן, פתחנו שוב את החידון, ונשמרו כל התשובות שבינתיים רשמנו. אנחנו יכולים להמשיך ולסמן. הגענו לסוף, בדקנו את התשובות, סימנו את כל התשובות, בדקנו אותם, אנחנו שמחים וחושבים שאנחנו ידענו טוב את התשובות. אנחנו כאן נגיש את המבחן, את החידון, על ידי הגשה סופית וסיום. אנחנו נקיש על הכפתור הזה. יש לנו הודעה שאומרת לנו שזה יהיה בעצם הגשה סופית של המבחן, של החידון, ואנחנו לא יכולים לעשות פה שינויים. מזכיר לנו שזה בעצם נקודת אל חזור לחידון הזה, ואנחנו מאשרים. ועכשיו אנחנו מקבלים בעצם את התשובות מהמערכת לחידון. מה עשינו? מה שאנחנו ענינו? ומה שבעצם נכון ולא נכון. כאן למשל אנחנו ענינו את התשובה הזאת והיא לא נכונה, וכאן התשובה הנכונה. יש לנו גם את המספר הכולל של החידון הזה, כאן הניחושים שלי כנראה לא היו כל כך מוצלחים, וקיבלנו רק 15 נקודות, היינו רק 3 תשובות נכונות, ואנחנו יכולים להמשיך לבדוק מה נכון, מה לא נכון. כאן אנחנו ענינו תשובה לא נכונה, זו התשובה שענינו, הגדול, X, וזו התשובה הנכונה. כשאנחנו ענינו תשובה נכונה, אז הירוק מסומן, אבי מסומן בגדול, זו התשובה הנכונה, וזו התשובה שאנחנו ענינו, וקיבלנו, קיבלתם 5 מתוך 5, והתשובות הלא נכונות קיבלנו 0 מתוך 5. בעצם סיימנו את החידון וקיבלנו את התשובה שלנו. אנחנו לא נראה את המסך הזה עד שהחידון לא נסגר סופית לכולם, זה רק פעם ראשונה. אנחנו בהחלט יכולים ללמוד מהמערכת, מהתשובות הנכונות ולא נכונות שהמחשב החזיר לנו, וכדאי באמת שנראה היכן טעינו ונתקן, כי השאלות האלה עלולות, עשויות, להופיע גם בחידון המרכזי הגדול, בהמשך לקראת הסיום של החידון. כאן אנחנו מקישים על סיום, ויש לנו סיכום,
זה מה שיופיע כל פעם שנפתח, נוכל לראות הציונים שקיבלנו על כל החידונים, זה מה שקיבלנו על פרשת בראשית. כשנמשיך, אנחנו בשבוע הבא, לחידונים הבאים, נוכל לגשת ולעשות את פרשת נוח, והאחרים שיופיעו ויפתחו לפי הצורך. אז אנחנו מאחלים לכם הרבה מאוד הצלחה ולימוד מאוד מאוד מעניין ופורה ומאתגר, גם בבית הספר וגם עם ההורים, גם בבית, עם האח הגדול, עם האח הקטן, עם האחות ועם האמא כמובן. ואנחנו מקווים שבאמת תהנו גם מהלימוד וגם מהחידון. אני כאן מראה לכם, אתם יכולים גם להעתיק, זה הכתובת כאן של הכניסה לאתר החידון. אם אתם רוצים להיכנס, אנחנו נשלח לכם, אחרי שנרשמתם, נשלח לכם מכתב עם הקישור הזה, אבל אם אתם נמצאים באיזשהו מקום שאין לכם כרגע את הקישור, אתם יכולים להעתיק לכם את הכתובת הזאת, ועל ידי השימוש בכתובת הזאת, אתם יכולים להעתיק אותו, כן, להעתיק אותו ככה, ולחזור לדפדפן, ובחלון ריק, אתם יכולים להדביק, Control V, זה להדביק, ולעשות הקשה, ואתם תגיעו למסך הזה שאתם מזינים בו את השם המשתמש והססמה, ואפשר להיכנס לתוך האתר. עוד כתובת שהיא שימושית, זה הכתובת שלי, כתובת דואר אלקטרוני שלי. אם נתקלתם באיזושהי בעיה, אם יש קושי, אם לא הצלחתם להיכנס, אם אתם חושבים שיש בהם משהו מהתשובות, אתם יכולים תמיד לשלוח לי את הבעיה, ואני אעשה כמיטב יכולתי בזמן סביר לסייע לכם. אם אני צריך להתייעץ עם אנשים אחרים, המנהלים את החידון, עם הרב סמט שכותב את השאלות והתשובות, אם זה אנשים אחרים, ואני אחזור אליכם ונסה לטפל בדברים על הדרך הטובה ביותר. אז כרגע אנחנו מאחלים לכם באמת בהצלחה, ומצפים לראות אתכם בחידון. שלום, ועכשיו אני אוסיף לכם חג שמח.